בפרק הבא של עקרון ההחלפה. אטלס, ואני רואה שהדוח מזהפ הראשונים מהזירה, הוא נעלם איפשהו הדוח הזה. מה אתה אומר? אין לך מושג על מה אתה מדבר בכלל. אני חייבת לדעת שאתה איתן בדבר הזה, אטלס, עד הסוף. כן, אני ארוס. אין אתה הולך. אתה בדרך לשום מקום. אני מציע לך לדעת מהסיפור הזה, אתה מבין? עקרון ההחלפה. חמישי, 10:15 בהוט 3, הוט, הסדרות הטובות בארץ ובעולם.